ברוך השם, לפני יומיים כל עם ישראל התבשר בשורה טובה, שחררו לנו שבויה, ממש בבחינת שלח תשלח את האם, הם ראשי תיבות אורי מגידיש. אז ברוך השם שחררו אותה ולא היה מישהו בעם ישראל שלא שמח. אבל מי שהסתכל ופרסמו את זה בהרבה מכלי התקשורת, אפילו בהידברות פרסמו את זה, יש את השדרן שרון גל בערוץ 14, הוא כל כך שמח שהוא לקח כיפה מהחבר שלו, משימון ריקלין, וברך בשם ובמלכות, ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, מתיר אסורים. ברוך השם, קודם כל, יפה לראות את השמחה ואת האחדות בעם ישראל. הוא עשה את זה ממש בהתרגשות ובשמחה. אבל בואו נסתכל על הפן ההלכתי. האם מה שעשה נכון או לא נכון, הוא ברך בשם ובמלכות. אז קודם כל צריך לדעת ולהבין, המקור לברכה הזאת של ברכת מתיר אסורים, שהיא מופיעה בברכות השחר, זה במסכת ברכות דף סמך. כשאדם קם בבוקר והוא מתיישר והוא יושב, ככה כותב הגמרא, אז הוא מברך מתיר אסורים. מסבירים רבותינו הראשונים ומרן בית יוסף בסימן מ"ו, הברכה הזאת נתקנה על כך שאדם יכול להניע את האיברים שלו אחרי שהם היו כפותים במשך הלילה, שהרי כשבן אדם הוא ישן, הוא לא יכול להזיז את האיברים שלו איך שהוא רוצה. הוא ישן, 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 זה 1/60 ממיטה, וכשהוא קם הוא משתחרר מכבלי השינה. ורק בבוקר מתאפשר את התזוזה של האיברים שלו אחרי שהוא קם משינה, ועל זה אנחנו מברכים מתיר אסורים. אפשר להגיד ביתר עומק שהשינה זה מעשר, הרי אי אפשר בלי שינה. בן אדם שהוא נודר שלא לישון 3 ימים, מלכים אותו, אין מציאות כזאת. הגוף מחייב אותנו לגבולות גשמיים מוגדרים, וכמו שאנחנו מברכים על שחרור הגוף מהמצב שלו האסור הוא נטול התנועה, אנחנו מברכים מתיר אסורים על השחרור מגבולות הגוף עצמו, על היכולת להתנער, להתעורר ולזוז, להיות שולט בגוף, כמו גם להיות מחוברים לנפש שלנו, ומשוחררים מהיצר הרע שהוא אוסר אותנו בדיוק כמו שהוא מסמא את עינינו. אחרי הברכה הזאת, ברכת מתיר אסורים, אנחנו מברכים ברכת זוקף כפופים, וגם הברכה הזאת היא נתקנה ליכולת לזקוף את הגוף אחרי שהוא היה כפוף במהלך השינה. יש הסבר נוסף מאוד יפה ומאוד עמוק ומאוד מעניין שמביא בסדר עבודת היום, והוא קשור לימים האלה שלנו ממש. הוא כותב, כשאדם ישן במיטה שלו הרי הוא מוטל כמו מת, והוא מסור בידי הטומאה ששולטת בו. בבוקר אנחנו מברכים מתיר אסורים, שכמו שהקדוש ברוך הוא מתיר אותנו מהמאסר הזה, ככה הוא יתיר את המאסר שלנו מהיצר הרע שמסית אותנו לעבור על רצון יוצרנו. ואחרי כך אנחנו מברכים זוקף כפופים, כמו שהקדוש ברוך הוא משפיל ומרים, ככה הוא יזקוף את הקומה שלנו בעזרת השם מידי הישמעאלים הארורים שמכים בנו וממררים את החיים שלנו, ואנחנו מבקשים שהקדוש ברוך הוא יזקוף את קומתנו ויקדש את שמו בעולם, גלה כבוד מלכותך עלינו מהרה. הסוד שתמון במילים, בפשט של המילים מתיר אסורים, אנחנו שימו לב, אנחנו לא אומרים ברוך אתה השם משחרר שבויים, אנחנו אומרים מתיר אסורים, אלא מה? מתיר זה להתיר את מה שאוסר אותנו, מה שעוזק אותנו, אנחנו מתגעגעים ורוצים תמיד בקרבת השם. יש רק כמה קשרים שקובלים ומסבכים אותנו, והנה רק נתיר אותם, רק נפתח את האצבעות ונפשוט את היד, והאינסטינקט הטבעי שבנו, הישרות שהקדוש ברוך הוא הטביע בנו, תוביל אותנו ממה לכל החשבונות הרבים. אני עבדך בין עמתך, פיתחת למוסרי. זה ממש מה שדוד המלך כותב בספר תהילים, וככה שאנחנו עבדי השם ועושים רצוננו כרצונו, מוסרותינו נפתחים, ואנחנו נעשים בני חורין של אמת. זה הביאורים של הברכות האלה. מכאן אפשר ללמוד הלכה נוספת שמביא אותה הרב עמרם גאון, שצריכים להיזהר כשאנחנו מברכים ברכות השחר, תמיד להקדים את ברכת מתיר אסורים לברכת זוקף כפופים. ואם אדם טעה ובטעות הוא ברך זוקף כפופים לפני שהוא ברך מתיר אסורים, הוא כבר לא יכול לברך ברכת מתיר אסורים לאחר מכן. למה? היות ובברכת זוקף כפופים זה ברכה על זקיפת הקומה, שהיא כוללת גם את התנועה של האיברים שמברכים בברכת מתיר אסורים, ולכן אם אדם ברך זוקף כפופים הוא כבר לא יכול לברך מתיר אסורים. אם הוא ברך אותה לפני מתיר אסורים, הוא כבר לא יכול לברך מתיר אסורים, ככה פוסק השולחן ערוך בסימן מ"ו סעיף ה', ובלקוט יוסף הוא כתב שלמרות שיש חולקים הזה, מכל מקום יש לנו כלל, ספק ברכות להקל. לכן אם טעית והתבלבלת ובירכת ברכת זוקף כפופים לפני מתיר אסורים, אתה לא מברך כבר את ברכת מתיר אסורים. על כל פנים, מה אנחנו לומדים מפה? שבכלל ברכת מתיר אסורים, אנחנו מברכים אותה כל בוקר. זה חלק מברכות השחר, שאנחנו מברכים אותה כל בוקר ובוקר. והברכה הזאת לא תקנו אותה על אדם שהוא משתחרר מהשבי, למרות שזה נשמע לנו ככה, מתיר אסורים. ולכן אין מקום לברך את הברכה הזאת בשם ובמלכות. לא האדם שישתחרר בעצמו מהשבי, וכל שכן לא אחרים שרואים אותו שהוא משתחרר.
ואם מזכירים פה שם שמיים, אז יש כאן חשש של ברכה לבטלה. אפשר להגיד, ברוך מתיר אסורים, בלי שם השם. שם השם, כשאנחנו אומרים משהו בלי שם השם, בלי מלכות, בלי אלוקנו, בלי כלום, זה לא ברכה. אתה רוצה להגיד, ברוך מתיר אסורים, תבוא עליך ברכת הטוב, אבל לא בשם ובמלכות. אבל בכל זאת, יש ברכה שהחטופים כן צריכים לברך. רבותינו מלמדים אותנו במסכת ברכות דף נדלת, דף נונדלת. ארבעה צריכים להודות בברכת הגומל. יורדי הים שעלו ליבשה, הולכי מדברות, חולה שנתרפא, ומי שהיה חבוש בבסט אסורים ויצא לחופשי. וסימנך כדי שנזכור את כל זה, וכל החיים יודו חסלה. חיים ראשי תיבות, חבוש, שהיה בבית אסורים. איסורים, שזה בן אדם שהוא חולה. ים, הולכי אלה שעברו את הימים, ומדבר. זה ראשי תיבות חיים. וככה נפסק בשולחן ערוך סימן רש י"ט סעיף א'. והשאלה שנשאלת על ידי הפוסקים, שאלה מאוד מעניינת, על איזה סוג של מאסר צריך לברך ברכת הגומל אחרי שמשתחררים. יש בנידון הזה מחלוקת. שיטת המגן אברהם, שדווקא מי שהיה חבוש על עסקי נפשות, זאת אומרת, שהיה חשש באמת שיוציאו אותו להורג, הוא ממש שם אותו בבית סוהר, הוא מחכה להמתנה שלו ליציאה להורג, ובסוף הוא יצא לחופשי, אז כותב המגן אברהם, אז אתה מברך ברכת הגומל. אבל אם קלו אותו בגלל עסקי ממון, היה לו איזה סכסוך כספי עם השכנים, הוא העלים מס הכנסה, עשה כל מיני דברים שקשורים לממון, בגלל שהוא לא היה בסכנת מוות, כותב המגן אברהם, הוא לא מברך ברכת הגומל. וככה הזכיר המשנה ברורה בביאור הלכה, וככה מנהג בני אשכנז. לעומת זאת, הרבה מהאחרונים סוברים שהיציאה מבית האסורים זה לא בגלל סכנת מוות, אלא מה זה בית סוהר? זה שלילת חירות של האסיר, לא משנה למה הוא נמצא שם. כרגע שהוא נמצא בבית סוהר, שוללים את החירות שלו. כשאדם נמצא בכלא, הוא לא מושל בנפשו, הוא לא יכול לעשות מה שירצה, מתי שירצה, הוא נתון בידי אחרים. ולכן אם הוא משתחרר מבית האסורים, לא משנה איזה סיבה, הוא צריך לברך ברכת הגומל, וזה מנהג בני ספרד. וככה פוסק מרן הרב עובדיה יוסף זצ"ל, שגם אם היה מאסר על ענייני ממון, צריך לברך ברכת הגומל. יש עוד נדון מעניין, בן אדם שהיה אסור בבית הסוהר, והוא ברח מבית הסוהר. האם הוא מברך ברכת הגומל או לא? זה מחלוקת. הלכה למעשה, בגלל שיש פה מחלוקת, ספק ברכות להקל, הוא לא מברך ברכת הגומל. אבל בנידון שלנו אין בכלל מחלוקת. למה? כי מי שהיה בידי המפלצות, הנאצים, הפרעים האלה, פרא האדם, הוא היה בסכנת מוות. ובוודאי אחרי השחרור, היא, אורי מגידיש, שתחיה, היא צריכה לברך ברכת הגומל לכל הדעות, גם לספרדים וגם לאשכנזים. לכן אנחנו בעזרת השם נברך, אחינו בית ישראל שנתונים בצרה ובשביה, בעבור שהקהל מתפלל בעבורם, עבור השיעור הזה שעשינו בשבילם, קדוש ברוך הוא ימלא רחמים עליהם ויוצאים מחושך ותל מוות ומוסרותיהם ינתק, וממצוקותיהם יושיעם וישיבם מהרה לחיק משפחותיהם, את כולם בעזרת השם, יודו להשם חסדו ונפלאותיו לבני אדם, ויקוים בהם מקרא שכתוב, ופדויי אדוני ישובון, ובאו ציון ברינה ושמחת עולם על ראשם, ששון ושמחה ישיגו, ונסו יגון ואנחה ונאמר, אמן.